אמרתי ציבורית, שיש לחצים על גורמים שעוסקים בחקירה. שמנסים לאסוף חומר על קצינים בכירים? נכון. שמסתובבים סביב החוקרים אנשים שהם רכרכים. סביב משפחתם? בשטח, בשטח משפחתם. כאשר זה קרה אבל בפועל. אבל מסביב משפחתם כדי להבין אינפורמציה לקצינים האלה? כדי לאסוף אינפורמציה לקצינים. זה אומר שמתחילים לשאול שאלות על חוקרים של המשטרה, ומסתובב סביב שכניו, ואנחנו יודעים לומר שזה גורמים שהם... זה מקצועם, לצורך העניין. ויודעים לומר שהם מחוברים לפוליטיקאים? זה לא אמרתי. אמרת גורמים רבי כוח. אמרתי שגורמים רבי כוח, מפני שבסוף אנחנו יודעים מי זה הגורמים האלה, וככל הנראה מישהו צריך לשלם להם. כן, מפכ"ל המשטרה רוני אלשיך התמסר למצלמה של אילנה דיין, שליוותה אותו במשך כמה וכמה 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 חודשים, ונתנה מין רעיון שבו הוא מדבר כאילו אינו מפכ"ל משטרה, אלא מישהו ששמע על איזה משהו, מין אלדד יניב עם כיפה ושפם והסרוך הזה של המפכ"ל, שגורמים פוליטיים רבי כוח שילמו לחוקרים פרטיים כדי להוציא אינפורמציה אישית על האנשים שחוקרים את נתניהו, ודבר כזה שנשמע לי, שמעון, ואתה יודע שאני הבחורה של השולחן, אז צריך להסביר לי הרבה, נראה כמו משהו מאוד מאוד מדאיג וחשוד, אבל לא עשו עם זה כלום, חוץ מלספר על זה בתוכנית טלוויזיה, ועל שייך שבאמת נותן איזה רעיון ממש ימים ספורים לפני פרסום במקרה, ההמלצות. במקרה, חייבים להדגיש, במקרה. לא, הוא התראיין במשך הרבה זמן, אבל אתה יודע, זה לוח הזמנים ברשותה של עובדה, אבל בוא נגיד שהוא היה צריך לדעת שיש איזה קשר. מה תראי, את המצב הרבה יותר חמור, אנשים חושבים שזה קשור רק לנתניהו. יש פה האשמה הרבה יותר חמורה, תארו לכם, צופים יקרים, ווטרגייט, בסדר? כי המפכ"ל גם מתדרך כתבים פוליטיים, ששם הוא מאשים את נתניהו, שהוא שלח אנשים להפיל את ריטמן, זה שאחראי על החקירה שלו בהטרדה מינית. עכשיו, אם המפכ"ל צודק, אני חושב שנתניהו צריך ללכת לקום וללכת לבית הכלא עכשיו. אבל מכיוון שאני חושב שהמפכ"ל המציא, וזה פנטזיה עוד אחת, אז אני אומר, תארי לך שבן אדם חוקר אותך, ותוך כדי שהוא חוקר אותך, הוא אומר שאת חקרת את המשפחה גורמים, שלו. גורמים, שמעון, גורמים. כולם יודעים למה הוא התכוון. רבי כוח. והמפקד שלו ניסה להפעיל אותך. החקירה נגד ראש הממשלה. הייתי אומרת שאולי, הייתי שואלת אם הוא אולי התכוון לירדן, אבל ירדן מוכיח שהוא לא גורם רב כוח. הוא שותק. ירדן שותק, ותחשבו למה שנייה, משפט אחרון. החקירה נגד נתניהו זוהמה. אי אפשר להמשיך ככה עד שלא יבדקו את התלונות. זה שהמפכ"ל אומר שהיו כאלה דברים ולא ביקש לחקור אותם, זה מראה שמשהו רע מאוד קורה במשטרת ישראל. עצם הרעיון הזה הוא פשוט הזיה. קודם כל, כבוד לאילנה דיין. אני צריכה להביא גם את היושב ראש הלשכת עורכי הדין שלנו, אפי נווה, שאני מת עליו, הביא אותו להקליט שופטים עליונים. עכשיו היא מביאה את המפכ"ל מכהן, מדבר על חקירה, אומר לה תוך כדי החקירה, אומר לה, ואני לא יודע מתוך טיפשות או יוהרה, מה, זה כמו שאמרתי לך לפני חודש, הוא יחקר. אותו מפכ"ל. שהטיקט שלו שהוא נבחר, כן, לכאורה, היה להפסיק את ההדלפות, משתף פעולה באופן מלא. ולהפסיק את השחיתות המשפטית. אני שואל את עצמי, ואתה יודע, דיברתי עם חברי קרמשית לפני השידור, אמר לי משהו נכון. יוסף בורג, דוקטור יוסף בורג, העיף את הרצל שפיר על תיק הספרסק שזה היה עליו. זאת אומרת, יש לו כבר תקדים. איך ארדן יושב בשקט? מה זה הדבר הזה? קודם כל, ארדן יושב בשקט, ראיתי ידיעה שהוא פנה ליועץ המשפטי לממשלה. אבל נתחיל מזה מהסוף בעיניי. בשקט הוא פנה. כן. שיפנה אליו, מה הוא פונה ליועץ המשפטי לממשלה? אני מתחיל מהסוף, זה רעיון מטופש, מטומטם, שהיה ראוי שלא יקרה בכלל במפכ"ל המשטרה. ואני מסכים אגב עם התביעה, עם הרעיון, עם הדעה שאומרת שלא יכול להיות שיש מצד אחד ראש ממשלה, ראש ממשלת ישראל, אנחנו בחברה דמוקרטית, צד שני מפכ"ל המשטרה שאחראי על ביטחון המדינה, שמאשימים שחילופי האשמות הדדיים מטורפים. מטורפים, זה משהו, זה לא נתפס, האשמות ההדדיות שם. וזה לא נחקר. לא קמה עכשיו אז אולי הגיע הזמן לעצור ולבדוק את זה. איך אפשר לסמוך על חקירה של אלשיך וריטמן? איך אפשר? אני מסכים לחלוטין. הם שונאים את הדבר. זה דבר. תיזהר שלא יתפסו שזה. צריך לעשות פה איזה שהוא סטנד ביי. בוא נעזוב לספסל עורכי הדין. אני חושב שאתה מסכים אותי. זה יכול להיות. אגב, איתמר. רוני אלשיך גאון, המפכ"ל הכי כושל. הכי כושל שהיה לנו בהיסטוריה, המפכ"ל הכי כושל, אבל מה, שמעתי היום בערוץ... אדבר ככה על שכן שלי. רגע, שנייה. שמעתי היום בערוץ 2 את משפט המפתח. גורם משפטי בכיר
אמר שלאור הדברים הללו של המפכ"ל בעובדה, נתניהו לא יוכל להתערב בהחלטה אם להאריך לו את הכהונה או לא, כי הוא יש לו ניגוד אינטרסים. גאון, גאון, ככה תעשה. תהיה מפכ"ל משטרה, תתחיל לעשות פיקציות, תשלם מיליונים לליאו חורב. ואחרי זה ימנו אותך. איתמר, אני רוצה לפנות אליך בתור הבן אדם, רגע שנייה, בתור הבן אדם שהכי דומה פיזית לאלשיך. יש... סליחה, אני ממש לא בממדים שלו. הוא נכנס, קיבל קבלת הפנים התקשורתית שלו, הייתה התייחסו אליו כאלה בדיחה שהביאו את המתנחל, הדוסו מגבעת שמואל, כן, גם כן מתנחל, נכון? הוא נכון לאחרונה לגבעת שמואל. כן, ומהשבת, ותימני, ועם שפם, באמת נראה כאילו נחת אצלנו מה-70s, והוא תוך זמן די קצר גילה שהדרך לנקות מעצמו את הלאג, הוא ללכת חזק על הראש של נתניהו. שאלה, האם מדובר במישהו שהולך עם כיוון יחצני, או שבאמת, תשמע, זה נשמע כמו איזה מישהו עם איזה הזיות רדיפה. קודם כל אני מוכר. הוא לא רק, בקדנציה שלו, אני עקבתי אחריו לא מעט, הוא לא רק הלך על הראש של נתניהו. אני מוכר. אני שמעתי אותו מרצה בקתדרה בגבעת שמואל כמה פעמים. הוא רץ מחתונה לחתונה, והכי חשוב, כן, הוא מפזז, הוא יודע לרקוד, והכי הכי חשוב שהוא עושה בתור מפכ"ל, זה לרוץ מרעיון לרעיון. מרעיון דעתי היא החקירה הזאת, הבדיקה הזאת שצריכה להתקיים, כאילו בעקבות האשמות והחילופי האשמות ההדדיים, היא לטובתנו כציבור. ברור. נכון? לא, לא, לא קשור לחקירת נתניהו, אני בלי לנקוט עמדה אם אני בעד אלשיך או בעד נתניהו. יש פה ראש ממשלה ריבונו של עולם, ויש פה מפכ"ל ריבונו של עולם. שזיהם את החקירה.